הקיום הזה שואף אוויר אל החזה מנסה לצאת מכל השיט שבא מרוץ הזה כמעט כל פעם מגלה שזה מאוד מאוד קשה לא ליפול בחזרה שוב למעגל הזה פשוט מחור מחור לטכנולוגיה על ועד ביניים, על ועד קישור זה אף פעם לא מספיק וזה כל הסיפור כל מה שרציתי, כל מה שקניתי כל מה שאספתי זה לא מספיק כל מה ששמרתי, כל מה שחמדתי בסוף הבנתי זה לא מספיק כל מה שרציתי, כל מה שקניתי כל מה שאספתי זה לא מספיק כל מה ששמרתי, כל מה שחמדתי בסוף הבנתי זה לא מספיק שוב למעגל הזה